שלום. ינואר 2018. אני רוצה לדבר על אהבה ולהסביר לכם מדוע אנו מתאהבים. הואיל ונתקלתי במלא הסברים כושלים, נפוצים מהאצבע, רחוקים מהמציאות. כי ההסבר באמת נעוץ במציאות אחרת. ובכן, אהבה זה דבר מסובך. למה? כי זה פשוט קורה לנו. והשאלה היא, למה זה קורה לנו? מה הסיבה? ולמה אנחנו מתאהבים באותו האחד או האחת? ובכן, מטרת גלגולנו היא להתפתח. במקרים נדירים יותר נולד אדם מפותח על מנת לעזור ולפתח את השאר. כך שמטרת גלגולנו היא פיתוח, פיתוח ועוד פיתוח. ולכן, העצמי הגבוה, שזהו חלק גבוה ומרכזי יותר של נשמתנו, בוחר במי נתאהב, הואיל והוא רואה שאותה ישות תפתח אותנו. ולכן רואים איך אנשים רודפים אחרי מושא אהבתם, כי הם רודפים אחרי האופציה להתפתח. ולכן אנחנו רודפים אחרי האהבה שלנו, בסגנון של כלב, חתול ועכבר, אחד אוהב את השני שאוהב מישהו אחר. יש את המקרים שנשמות מתכננות למעלה להיות ביחד, למטה להיפגש ולהתאהב, ואז יש מילות קוד כאלה שאחד אומר לשני, וזה מזכיר ומעורר להתאהב, והסיבה היא הפיתוח. ויש את המקרים שיש קרמה, כלומר עבר משותף שיש לסגור בגלגול הנוכחי, ולכן להתאהב, וזה זיווג עם הרבה דרמות וקשיים, אבל מה לעשות שהמטרה היא הפיתוח? ולכן יש אהבה ממבט ראשון, כי העצמי הגבוה פשוט מנחית את זה עלינו. ולכן יש נשים גברים שמתאהבים דווקא באנשים שעושים להם את החיים קשים, כי מה לעשות שאלו יפתחו אותם. ועכשיו אני אתן לכם טיפ לגבי פגיעה. מסתבר שאנחנו נפגעים, גם פה יש איזושהי בחירה. אנחנו בוחרים אם להיפגע. לפיכך, עקב ידיעה זו אפשר לחזק את עצמנו, כשהפגיעה נוחתת עלינו, עלינו לומר בלב מיד כשזה קורה, אני בוחר שלא להיפגע. ואתם לא מתארים לכם כמה שזה יחזק אתכם, כי זה בהחלט לא נעים ואפילו טיפשי, תורס יחסים, להיות פגיע ונעלב, במקום לקחת דברים יותר בקלות, בסבבה, להיות חזקים וגם להבין יותר את השני, ולקחת בחשבון שכל אחד רואה את המציאות מנקודת ראותו, ויש מלא אי הבנות. בהצלחה ובאהבה. מרמה בר מרמת השרון ישראל. להתראות.